אחר, אני אופטימי. אני אופטימי שבשנת 24 נביא להקדמת הבחירות, שתחלפנה ממשלה איומה בממשלה דמוקרטית ליברלית, שתעבוד ותשקם את ההריסות למען אזרחי מדינת ישראל. השנה וחצי האחרונות היו הקשות ביותר למדינת ישראל מאז הקמתה, והקשות ביותר לעם היהודי מאז השואה. בהובלתו של נתניהו חווינו שילוב קטלני של ניסיון להפיכה משטרית, חווינו את מחדל 7 באוקטובר הבלתי נתפס, חווינו את קריסת המינהל הציבורי, חווינו את הפקרת החטופים, וחווים ניהול מופקר של המערכה הצבאית והמדינית. כל אלה הביאו את מדינת ישראל לסכנה קיומית. אז מה הפלא שהפכנו למדינה מצורעת? מדינת ישראל הפכה להיות בעיני העולם לדרום אפריקה של פעם. לא להאמין, אנחנו, כולנו, אזרחי דרום אפריקה של פעם, מבודדים, מושפלים, מנודים ומוחלשים. ואם זה לא מספיק, אז בואו נדבר על המנהל הציבורי שקרס בשבעה באוקטובר בצורה מחפירה, תוך שהוא מפקיר את תושבי ישראל פעם נוספת. ברגע האמת, כלום, אפס, קבוצה ריקה. קיימתי בעבר כמנכ״ל משרד ראש הממשלה, התפקיד החשוב ביותר במנהל הציבורי בישראל. אני יודע מה נדרש ואילו כישורים נדרשים על מנת למלא תפקיד זה ביעילות ובהצלחה, ובמיוחד בעיתות משבר. מה ניתן כבר לצפות כאשר יוסי שלי מכהן כמשרד ראש הממשלה? בושה! בושה! האמת, המנהל הציבורי בישראל קרס הרבה קודם לכן, ולא מקרה, בכוונת מכוון, והכל כדי להרוס את הדמוקרטיה בישראל. ואיך עושים את זה? מנסים קודם כל לחסל את שומרי הסף. חווינו התנפלות פרועה ומרושעת על בית המשפט העליון, נעשים ניסיונות רבים לחסל את היועצת המשפטית לממשלה, בין האנשים האמיצות והחכמות ביותר שקמו בתולדות מדינת ישראל. מנסים להחליף יועצים משפטיים של משרדי הממשלה ביועצים איתם, ממנים את בן גביר לשר לביטחון פנים והופכים את משטרת ישראל למשטרה אלימה ופוליטית.